שלום לכולם, אנחנו ממשיכים בסשן מספר 11 של הסינים היהודים הקדמונים. היום אדבר קצת על הבחנה שראיתי אצלהם, שהם שותים 3 כוסות קפה שחור ביום, ללא חלב כמובן. 3 כוסות, אחת בבוקר, אחת לקראת הצהריים ואחת אחר הצהריים. לטענתם הקפה משפר את החוזק הפיזי על ידי פירוק תאי שומן והפיכתם לאנרגיה. כמו כן הוא מלא בחומרי תזונה חיוניים כמו מגנזיום, אשלגן וכו'. הוא מפחית את הסיכון לחלות בסכרת מסוג 2 באופן משמעותי של 50%. עשוי להפחית את הסיכון לחלות במחלות אלצהיימר, ורואים איך הסינים האלה שהם כבר הרבה מעבר לגיל 100, עד כמה הראש שלהם צלול ועד כמה הזיכרון שלהם חזק. כמו כן, הקפה תורם בשמירה על הכבד, מפחית את הסיכון לחלות במחלות כבד, עוזר גם מבחינה מנטלית, הוא טוב מאוד לדיכאון, לדכדוך, משפר את מצב הרוח, מפחית את הסיכון לחלות בסוגים שונים של סרטן, מפחית את הסיכוי לשבץ, וכמו שהם אומרים גם מעריך באופן משמעותי את שנות החיים שלנו. הוא מלא בנוגדי חמצון, ולא צריך להסביר לכם עד כמה נוגדי חמצון חשובים לבריאות שלנו. מעבר לזה, הוא גם לא עתיר קלוריות. קפה שחור סטנדרטי, ללא חלב וסוכר או סוכרזית, שווה בערך 2 קלוריות. אפילו הריח של הקפה עוזר בהפחתת לחצים, גורם לרגיעה, ועוזר גם לשיעורי התאבדות נמוכים מאוד, אם בכלל. זה לא שמעתי שקרה אצל הסינים הקדמונים, אבל יש לזה גם, בהחלט הם מקשרים את זה גם לכך שזה מגביר את ייצור החומרים נוגדי הדיכאון במוח, ולכן זה משפר מאוד את מצב הרוח, מפחית גם את הסיכוי לחלות בסרטן העור, משפר מאוד את תפקוד המוח, את הזיכרון, את מצב הרוח, את האיזון הנפשי, את זמן התגובה, את התפקוד הקוגניטיבי. אני חושב שיש פה המון סיבות לשתות קפה, ולא צריך להרגיש בזה אשם. כמובן שלא צריך להגזים. ושוב, הכל מתבסס על מה שראיתי, על מה שבדקתי, ועל סמך שיחות עם אותם סינים קדמונים נפלאים. תודה, ונמשיך בקרוב.